וירא והנה שלושה אנשים וירוץ לקראתם בפתח האוהל. שואלים חכמים זכרונם ברכה בבא מציע פ"ו, מי הם שלושת האנשים? משיבים מיכאל, גבריאל ורפאל. מיכאל בא לבשר לשרה על ההולדת של יצחק. רפאל בא לרפא את אברהם שהיה ביום השלישי למילתו. גבריאל בא להפוך את סדום. בקשה הגמרא, הרי כתוב ויבואו שני המלאכים, ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. מכאן שלא רק המלאך גבריאל הלך להפוך את סדום, אלא גם מיכאל, כי כתוב שני המלאכים. אז לא רק גבריאל, אלא גם מיכאל, שמיכאל בא לבשר את שרה. אלא מתרץ את הגמרא שמיכאל הלך להציל את לוט. דהיינו זה כעין אותה שליחות. בעל חידושי הרים אומר על כך רעיון נפלא. לכאורה יש לדקדק. א', מכיוון שתפקידו של המלאך גבריאל היה להפוך את סדום בלבד, לאיזה צורך הלך עם מיכאל ורפאל לאברהם? הרי לא הייתה לו שום שליחות למלא אצל אברהם. ומדוע זה ב', ומדוע מלאך מיכאל שבשר לשרה על לידתו של יצחק הולך להציל את לוט מסדום? האם חסרים מלאכים בשמיים שיכולו למלא את השליחות הזו? ובאר בעל חידושי הרים, ידוע שלוט זכה להינצל רק בזכות דוד המלך שיצא מזרעו. אם לא היה ניצל לוט, לא היה דוד יוצא מזרעו. ידוע ויכוח בגמרא ביבמות עין בב, בין דואג האדומי לבין אבנר בן נר. מה היה הוויכוח? האם לדוד מותר לבוא בקהל השם? שהרי דוד יצא מרות המואביה, בידוע שתורה הכריזה לו יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אמר לו אבנר, כתוב עמוני ולא עמונית, כתוב מואבי ולא מואבית, נכן רות המואביה מותרת לבוא בקהל השם. מה שכתוב לא יבוא עמוני ומואבי זה דווקא הזכרים. עמוני ולא עמוני, מואבי ולא עמית. אמר לו דואג האדומי, אם כך אפשר להגיד שממזר אסור ולא ממזרת. לא יבוא ממזר בקהל השם, אז ממזר זכר ולא ממזרת. אותו דבר. לכן מצרי ולא מצרית. שהרי ידועה דרך התורה לדבר בלשון זכר, אבל גם נקבה נכללת בה. כשתורה מדבר בלשון זכר, היא קוראת גם את הנקבות. לכן רות המואביה אינה מותרת לבוא בקהל השם, לכן דוד שיצא ממנה. ענה לו אבנר, הרי הסיבה שלא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם היא על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. הסיבה שהם לא יבואו העמוני והמואבי בקהל השם, התורה מנמקת, מביאה טעם, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. ואם כך הדבר, ידוע שדרך הגברים הוא לקדם איש את רעהו, וזה לא דרך הנשים הצנועות. ככה טען אבנר בן נר. ישיב לו דואג האדומי, אם ככה אנשים היו צריכים לקדם אנשים, בנשים היו צריכות לקדם נשים. על כך לא ידע אבנר להשיב ושתק.
מבואר שם שביקשו לפסול את דוד המלך ולבוא בקהל השם, בגלל פסוק מפורש בתורה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. אלא מתרץ את הגמרא ואומרת, הנה כאשר שאלו המלאכים את אברהם, איה שרה אשתך? ענה להם, ויאמר, הנה באוהל. אם כך מבואר, שאין דרכן של נשים לצאת מחוץ לאוהל מחמת צניעות, ולכן לא היו נשים צריכות לקדם את הנשים, ולכן עמונית ומואביה מותרות לבוא בקהל השם, וממילא ראוי גם דוד המלך לבוא בקהל השם. אז מזה שאנחנו רואים, איה שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל, מבואר שאין דרכן של נשים לצאת מחוץ לאוהל מחמת צניעות. ולכן, זאת אומרת, הן לא ראויות לצאת, לא לקבל גברים, בכלל לצאת. ולכן לא היו נשים צריכות לקדם את הנשים. ולכן עמונית ומואביה מותרות לא בקהל השם. וממילא, דוד המלך הוא לא פסול. הוא ראוי לבוא בקהל השם. בידוע כלל גדול, שאין עושים שום דבר בדין של מעלה, אלא דבר שהוא מוסכם בדין של מטה. לכן סובב הקדוש ברוך הוא את הדברים כך, שאותו המלאך, מיכאל, שהלך להציל את לוט מסדום, ילך קודם להתארח אצל אברהם. לכאורה, למה הוא צריך לבוא להתארח? היה יכול להתקדם, יש על הסדום, השליחות שלו בסדום. הוא לא בא לבשר את שרה. הוא לא בא רפא את אברהם. הוא בא להפוך את סדום, אז למה אתה צריך לעבור דרך אברהם? אלא שראו מלאכים ששרה איננה יוצאת לקראתם. שאלו איה שרה אשתך. מדוע אינה יוצאת לקראת אורחים? ויאמר הנה באוהל. צנועה היא שאין דרכן של נשים לצאת. באותו רגע נפסק להלכה על ידי אברהם אבינו, בבית דינו, שאין דרכן של נשים לצאת מאהוליהן, ומזה נובע שירות המואביה מותרת. כי אם הטעם על השלו קדימו אתכם, בלחם במים זה מי שדרכו לקדם. אבל מי שאין דרכו לקדם, לא נאמר עליו הטעם שלו יבוא בקהל השם. אז נפסקה הלכה על ידי אברהם אבינו. וממילא מותרת רות המואביה, וכמובן דוד שיצא ממנה. על כן, אחר ששמעו מיכאל וגבריאל את הפסק הזה של אברהם, הלכו לסדום. האחד להפוך את סדום, גבריאל, והשני להציל את לוט. בזכותו של דוד, שנפסק שהוא יכול לבוא בקהל השם, ולכן צריכים להציל את לוט. יו, זאת אומרת, כל ההצלה של לוט הייתה בזכות הפסק הלכה שאברהם אבינו חידש, שהצניעות של אנשים זה לא לצאת מן האוהל. ועל כן ברור היה למי כהן שהוא צריך ללכת להציל את לוט. כן? וזה רק בעקבות זה שהוא היה בביתו של אברהם אבינו. באנוכי עפר ואפר. שנינו בגמרא בסוטה יוזל. הרב הדרש בשכר שאברהם אבינו אמר ואנוכי עפר ואפר זכו בלב שתי מצוות אפר פרה ועפר סוטה אפר פרה שהיא מטהרת את הטמאים ועפר סוטה מעניין הבעל שמקנה לאשתו.
העפר סותר בודק את האישה שמקנה לבעלה, אם היא נטמעה על ידי אדם אחר. באפר פרה אדומה מתהר את התמאמתים. צריכים להבין מדוע זכו בנם של אברהם אבינו בשתי המצוות האלה דווקא. אפר פרה ועפר סוטה. מגיד הקדוש מדובנה אמר באור נחמד בדרך הפשט, היות שאברהם אבינו השפיל והחזיק את עצמו כעפר ואפר, לכן רצה הקדוש ברוך הוא לראות את גודל חשיבותו של אברהם בהרים את העפר ואת האפר כדי לעשות מהם דבר חשוב. בשתי מצוות, אפר פרה ועפר סוטה. אבל לפי הפירוש הזה עדיין לא מבואר מדוע בחר הקדוש ברוך הוא דווקא שתי מצוות אלו. למה דווקא אפר פרה ועפר סוטה? וגם איזו מידה כנגד מידה יש כאן. בזה שהוא אמר ואנוכי עפר ואפר. למה? אתם מוצאים את הספק. איזה ספק? לא חשש, אם יש תומה זה מבטל, אם יש חשש זה לא מבטל כלום, לא צריך לבטל כלום. לא, בספר בית הלוי מצאנו ביאור נפלא. ההבדל בין העפר לאפר הוא בכך. לעפר אין ערך עכשווי, אלא רק עתידי, שאפשר לזרוע בו זרעים, שבעתיד יצמחו צמחים. לעומת זאת האפר, אין לו ערך בהווה ולא בעתיד, היות ואין אפשרות לגדל בו צמחים. אז הערך של האפר היה רק בעבר, לפני השריפה, שהפכה אותו לאפר. בעפר יש רק עתיד, באפר היה עבר. זה שאמר אברהם אבינו ברוב הענבה, באנוכי עפר ואפר. מצד אחד החזיק את עצמו כעפר, שאין לו שום חשיבות בעבר. עפר יש לו חשיבות מתי? בעתיד. אבל אין לו חשיבות בעבר. לכן הוא חשיב את עצמו לעפר, שאין לו חשיבות בעבר. מצד שני, יחזיק עצמו כאפר, שאין לו שום חשיבות בעתיד. ובכך רצה לבטא את גודל שפלותו, שאין לו ערך, לא בעבר, ולא בעתיד. לכן אמר ואנוכי עפר ואפר. עפר שאין לו עבר ואפר שאין לו עתיד. עתה יובן המאמר של רבא. בשכר שאמר אברהם אבינו ואנוכי עפר ואפר, זכו בניו לשתי מצוות, אפר פרה ועפר סוטה. וזאת כי עפר סוטה, מה התכלית שלו? לברר על העבר של האישה. האם היא לא סתתה מבעלה? האם היא לא חטאה בעבר? אז העפר בא לברר אם היא עברה או לא עברה בעבר. ואילו אפר פרה, התכלית שלו לטהר את הטמא מעתה והלאה, לעתיד. נמצא שבאפר פרה ועפר סוטה יש חשיבות של העבר ויש חשיבות של העתיד. וכאן רואים שהם אכן מכוונים שכר מידה כנגד מידה על מה שאמר אברהם ואנוכי עפר ואפר. כנגד העפר שאין לו חשיבות בעבר, זכה בעפר סוטה שתכליתו לתאר את העבר, ואז יש חשיבות ואפשרות לתקן עם העפר את העבר.
כנגד שאמר אפר, שאין לו חשיבות בעתיד, זכה לאפר פרה, שתכליתו לתאר את העתיד. מה שהוא ביטל את עצמו, מאמר שאין לו שום חשיבות, הן מצד העבר, שזה העפר, והן מצד העתיד, שזה האפר, הראה הקדוש ברוך הוא, שיש חשיבות, לאברהם אבינו, הן בעבר, והן בעתיד. וזה שנתן לו שתי מצוות, אחת שמבררת את העבר בסוטה, על ידי העפר, ועל ידי האפר של הפרה שמתאר לעתיד. וזה יפה מאוד, יפה מאוד. מתוק מדבש. ברוך אתה אדונו, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ויקח חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה, והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. מובא מדעת זקנים מבעלי התוספות. על הפסוק הזה מדרש חכמים זכרונם לברכה, מלמד שאכילם בשר וחלב. כשרצה הקדוש ברוך הוא לתן תורה לישראל, אמרו המלאכים, תנה הודך על השמיים. תשאיר את התורה למעלה בשמיים. אמר להם כתוב בתורה, לא תבשל גדי בחלב אמו. ואתם כשירדתם למטה, אכלתם בשר וחלב. אתם רוצים שאני אשאיר את התורה בשמיים, אבל אתם עברתם על התורה. אתם אכלתם אצל אברהם בשר וחלב. ובתורה מה כתוב? לא תבשל גדי בחלב אמו. ואתם כשירדתם למטה, אכלתם בשר וחלב, שנאמר ויקח חמאה וחלב ובין הבקר. ויתן לפניהם ויאכלו. מיד הודו המלאכים שהתורה צריכה להינתן לישראל. ככה מביאים דעת זקנים בעלי תוספות. מדרש של חכמים זכרם לך. הוא קיים והם אכלו. חכמי ישראל אומרים, אם הם ערבים, את מי מכשיל את הערבים? ערבים חייבים בתורה? מכשיל? את מי מכשיל? גוי של שבת. מה מכשיל? חכמי ישראל, נו, כהן מה? כמו שאמר להם לברך את המזון. כן. גוי צריך לברך גם כן, להודות לשם. לא ראית בסרטים שנוצרים אומרים מזמור לדוד, כן? שם רועי לא יחסור לפני שהם אוכלים, לפני שהם מברכים. חכמי ישראל אומרים שהעניין הזה נרמז בפסוק בתחילת הפרשה. ביער והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. ניצבים עליו דווקא. כי כל זמן שלא אכלו המלאכים בשר וחלב, לא הייתה סיבה לתת את התורה לישראל. חכמי ישראל אומרים שהעניין הזה נרמז בפרשה בתחילתן, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, ניצבים עליו דווקא, כי כל זמן שלא אכלו המלאכים בשר וחלב, לא הייתה סיבה לתת את התורה לישראל. כי מהטעם שהשם אמר להם, אתם אכלתם בשר וחלב, איך אתם רוצים שהתורה תשאר? והרי כתוב בה, לא תבשל, גדי בחלב אמו. לכן כשהסתכל אברהם על המלאכים, לכן כשהסתכל אברהם על המלאכים הוא ראה שהם ניצבים עליו. דהיינו שיש להם עליונות עליו. על אברהם שהוא אבי כלל ישראל.
שהרי יכלו לבוא בטענה שראו לתת להם את התורה ולא לישראל. אולם כאשר ויקח חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה ויתן לפניהם, נתן להם בשר וחלב, ואז נשתנה המצב, ולא הם ניצבים עליו, אלא והוא עומד עליהם תחת עץ ויוכלו. מתהפך המצב, מניצבים עליו, והוא עומד עליהם. נתעלה אברהם להיות עומד למעלה מהם בדרגה, בהיותו עומד צל התורה, שהיא נקראת עץ. מתי? והוא עומד עליהם כשהוא תחת העץ. איזה עץ? עץ התורה. התורה נקראת עץ, עץ חיים למחזיקים בה. וזאת בגלל, ויוכלו. והוא עומד עליהם. בזכות מה? שהוא תחת העץ והם לא תחת העץ. למה הם לא תחת העץ? כי הם ויוכלו. מה הם אכלו? בשר וחלב. אז הם אכלו בשר וחלב. אני חושב שיש דבר שהם הפסידו את התורה. יפה או לא יפה? כל זה רמוז, כל המדרש רמוז בפסוק. כל המדרש שלמדנו, הכל בפסוק. יפה, לא? אתם לא מוחאים כפיים, טוב? לא, סתם, סתם, לא. בירא עליו השם באלוני ממרא. חכמי המדרש מסבירים. מדוע נגלה השם לאברהם דווקא באלוני ממרא? הוא שנתן לו עצה על המילה. לפיכך נגלה אליו בחלקו. אתם רואים מה זה? בן אדם, אפילו גוי, נותן עצה טובה. קדוש ברוך הוא משלם על כל דבר. על כל דבר הוא משלם. כל דבר הוא משלם. ממרא זכה שהשם נגלה בחלקו בזכות העצה שנתן אברהם שכן לקיים את מצוות המילה. אברהם היה מסתפק, כן לקיים, לא לקיים. הוא מצווה, לא מצווה, לעשות, לא לעשות, יהיה קידוש השם, יחילול השם, מה יגידו אנשים? אז זה עוד, עוד, עוד התחרפן, עכשיו גם מתחיל לחתוך, יעני עכשיו מהגוף שלו. יא בבא, איפה נפלנו, יא בבא. הייתה לו שאלה גדולה לאברהם אבינו. יש הרבה צדדים לשאלה. מי נתן לו עצה? ממרא. לכן נגלה השם בחלקו של ממרא. שואל כאן רבי אברהם שין, בניומין סויפר, בעל הכתב סויפר. הייתכן שצדיק, יסוד העולם כמו אברהם אבינו, ייטול עצה מעובד אלילים כמו ממרא? אם וכיצד עליו לקיים מצב השם? ואם יאמר לו שלא לקיים מצוות הבורא, יעלה על הדעת שאברהם ישמע על עצתו ולא יקיים את מצוות הבורא? מה מוסיף אם הוא אמר לו או לא אמר לו? אם יש מצווה והשם אומר לו שימול, מה שווה העצה שלו של ממרא שהוא צריך לקבל כל כך הרבה שכר? בכי אברהם היה יכול להפקיע את ציווי השם בגלל שיש לו איזה חבר גוי, עובד עבודה זרה. דרך ארץ. אז לא שומעים לשם. אם החבר שלך אומר, לא לשמוע, אז לא שומעים. דרך ארץ. זה דרך ארץ. מה נבחון חבר? מה אופיו? זה לא דרך ארץ, זה חמור ארץ. איך אפשר לעשות כזה דבר? לשמוע לחבר ולא לשמוע לקדוש ברוך הוא? אבל הם עוברים על ציווי, הוא יעבור על הציווי, הוא עובר על איזה ציווי בזה שהוא שואל, הוא לא עובר. או שכן או שכן או שלא. יש לו אפשרות. יש לו אפשרות לקדוש ברוך הוא להחליט מה שהוא רוצה, אבל אדם לא יכול להחליט אחרי שהשם ציווה. מה תועלת בעצה אם בסוף הוא צריך לקיים? אלא משיב בעל הכתב סופר,
אברהם אבינו ביקש להגדיל ולהאדיר את ערך ניסיון המילה, וגמר אומר בליבו, שגם אם יעצו לו ידידיו שלא למול, הוא יתעלם מדבריהם וימלא בשמחה את מצוות השם. ואז תהיה המצווה גדולה וחשובה יותר. כך פנה אברהם לשלושת ידידיו. ענר אשכול וממרא שיביעו דעתם על קיום המילה. שניים ידידיו, ענר ואשכול, יעצו לו שלא ימול. אולם אברהם התעלם מעצת רוב ידידיו ושמע לדבר השם, ובכך עלה ניסיון המילה למדרגה גבוהה יותר. שהרי כולם מתנגדים לזה, אומרים שהיא לא משתלם. לכן הוא הלך. זאת אומרת, בדוגמה, אם הייתה שאלה אם ללכת לבחירות או לא לבחירות, וכולם היו אומרים לא ללכת לבחירות, זה היה סיבה כן ללכת לבחירות בשביל להראות לקדוש ברוך הוא שלמרות שכולם סוברים שזה לא טוב, אז צריך היה ללכת. אבל כיוון שכולם אמרו שצריך ללכת, אז אין בזה שום מעלה ללכת. אז לכן לא הולכים. וירא. והנה שלושה אנשים. וירוץ לקראתם מפתח האוהל. שנינו במסכת שבת. אמר רב יהודה. אמר רב. גדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני השכינה. הגמרא בשבת קוף קף זן אומרת, אמר רב יהודה, אמר רב, גדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני השכינה. שואל אדמור בישראל ממודיץ', מה ראו חכמים זכרונם לברכה להעמיד את מצוות הכנסת אורחים על הקבלת פני שכינה? כלום, לא די בכך אם נעמיד מצווה זו כשווה להקבלת פני שכינה? בכלל לא מובן. לא מובן. יש לך אורח הקדוש ברוך הוא, יש לך אורח בשר ודם, מי קודם? מה השאלה בכלל? מה השאלה? אז איך אומרים שגדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני שכינה? מה עוד שאלה הוא אומר? למה לא עמידו את זה בשווה? מה בשווה? איך שווה? יכול להיות שווה אורח בשר ודם מול הקדוש ברוך הוא? אלא משיב האדמון ממודיץ', חכמים זכרונם אמרו מסכת סנהדרין מ"ב, אלמלא לא זכו ישראל להגביל פני אביהם שבשמיים פעם אחת בחודש, דיים. הלוואי שישראל היו זוכים להגביל את פני אביהם שבשמיים פעם אחת בחודש. זה היה מספיק. כיוון שכך הדבר, אילו הייתה מצוות הכנסת אורחים שקולה ושווה להקבלת פני השכינה, יכול היה אדם להסתפק בהכנסת אורח לביתו פעם אחת בחודש ולצאת בכך ידי חובת המצווה. אתם שומעים את זה השוואה? אם כתוב אלמלא לא זכו ישראל להקביל פני אביהם שבשמיים פעם אחת בחודש דיים, ניתן להסתפק כביכול בהקבלת פני השכינה הקדוש ברוך הוא פעם בחודש. אם היינו משווים את המצוות הכנסת אורחים להקבלת השכינה, אז זה היה מספיק, אורח פעם בחודש, בזה יוצאים את חובת מצווה. משום כך אמרו לנו חכמי ישראל שמצוות הכנסת אורחים גדולה מהקבלת פני שכינה. בדבר הזה מלמדנו שיש לקיים את המצווה לא פעם אחת בחודש, אלא בכל עת ובכל שעה, ולא עוד,
אלא שאין אדם רשאי לשבת בביתו באפס מעשה, ולחכות לקבלת אורחים מזדמנים אצלו על העולם, לטור אחרי אורחים, כפי שנהג אברהם אבינו בשעתו. הבנתם למה גדולה הגבלת, למה גדולה הכנסת אורחים הגבלת פני שכינה? כי פני שכינה מסתפקים אפילו פעם בחודש. אבל אורחים גילו לנו חכמים שזה הרבה יותר צריך להיות. לכן היא גדולה. יש הסבר נוסף. שתכלית הרצון האלוקי זה חסד. תחילתה של התורה גמילת חסדים וסופה גמילת חסדים. בעולם חסד ייבנה. ולהכניס אורחים זה חסד גדול. ואברהם שהיה מדתו חסד, ולהכניס אורחים. אז כשיש לו אורח הקדוש ברוך הוא, ויש לו אורח בשר ודם, מה רוצה הקדוש ברוך הוא? שיטפל בקדוש ברוך הוא, או יטפל בבשר ודם? ודאי שהוא רוצה שיטפל בבשר ודם. למה הקדוש ברוך הוא צריך שיתחסדו איתו? הקדוש ברוך הוא רוצה שיתחסדו עם הבריאות. אז ודאי שהקדוש ברוך הוא כביכול מוכן להמתין. גש גש יש אורחים. גש גש יש אורחים. אז אברהם מבין את זה. לכן הוא הניח כביכול את הקדוש ברוך הוא. מלך לאורחים כי הוא מבין שזה הרצון האלוקי. וכי הקדוש ברוך הוא יסכים לעמוד ולדבר איתו ולייבש את האורח. הרי זה המטרה. הלו? והכחפת לחם וסעדו לבכם ואחר תעבורו. חכמים זכרונם מספרים שפעם אחת שאל טורנוס רופוס את רבי עקיבא, אם הקדוש ברוך הוא יצר את האדם עם עורלה, מדוע קורטים אותה בטקס ברית המילה? מה, אתם מנסים לשפר את מעשה הבורא, וכי מעשה הבורא חסר שאתם רוצים לשפר אותו? השיב לו רבי עקיבא, הבורא יתברך ברא חיטים וסעורים, וכי אפשר לאכול אותם וליהנות מהם כך? ברור שאדם צריך לנקות אותם, לטחון אותם, אחר כך לאפות מהם לחם. באף אחד אין לו טענה שאנחנו מתערבים במעשה הבורא. לכן כך, טעון תיקון, העורלה. כמו שמתקנים את החיטים והסעורים, מכינים אותם לאפייה, ככה עורלה צריכה תיקון. כך אברהם אבינו כשראה את המלאכים, סבר שאלו ערבים שבאים ללעוג לו שהוא מל את עצמו. ובזה שהוא שינה את הבריאה של הקדוש ברוך הוא, כדברי טורנוס רופוס, כי ודאי כולם שמעו שאברהם מל, בכל אופן היו לו ילידי בית 318 איש, ונהיה תררם גדול. מה זה שם? חותכים עורלות, חופשי על הבר. אז השמועה יצאה, אז הגיעו הערלים. הגיעו אליו שלושה ערלים. בטח רוצים לשאול אותו, בעניין העורלה, מה קרה פה? זה ביום השלישי למילתו. לכן אמר להם, והכחפת לחם. והכחפת לחם. איך עושים לחם? והכחפת לחם. אני לוקח ראיה מהפת לחם, שעשויה לסעוד את הלב רק אחרי שעושים מן החיטה לחם. ואחר תעבורו. אחרי שאני נותן לכם את הלחם לאכול, אז תעבורו מן הדעה שחשבתם עד כה, ותבינו את העניין של כריתת העורלה במילה שמוטל על האדם תקן את הנברא, וזהו למעשה רצונו של השם יתברך.
אז גם זה רמוז המדרש הזה בפסוק. מבין על הרעיון. איי איי איי, איזה מתוקים דברי תורה, איך הכל בקטנות, הכל רמוז שם. וגם הקדוש ברוך הוא רצה להראות לבן אדם שהוא צריך להשלים את עצמו. שלא עכשיו, ככה אני. מה אני עושה? ככה אני. ככה אני נולדתי. אם היה נותן לי זה, אז אני הייתי כזה, אבל לא נתן לי. אין דבר כזה, מותק. תשלים את עצמך. אין דבר כזה. דבר ראשון. או כן או לא. אפילו במחזיר. לא דווקא. כן, לא דווקא. אבל גם. כשלמות האדם גם נעשית ברמח מצוות עשה. יש 365 לא תעשה, אבל יש גם 248 עשה. אז אדם צריך להשלים. וילך אדוני כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. העיר על זה הצדיק רבי יצחק מברדיצ'ב, לכאורה לא העלה אברהם אבינו דבר בתפילתו על הצלת סדום. שכן עוברר לו שאין אפילו 10 צדיקים בסדום הרשע. אולם אברהם שב למקומו. הוא עושים לדבוק בדרך שהלך בה כל הימים. שהרי לעולם יש ללמד זכות על אדם, ואפילו על חוטא ופושע. שכן שערי תשובה לא ננעלו. ודן את חברו לכף זכות, דנין אותו לזכות. איפה? בשמיים. זה מדובר שהוא דן את האדם לזכות כלפי שמיה, אבל לא בין בני אדם. לכן, אברהם שב למקומו, למרות שהשם לא נענה לו. אולי יש 50, אולי 45, 40, 30, 20, 10. בסוף אמר לו, אין אפילו 10. מה כתוב? שאברהם שב למקומו. מה זה שב למקומו? חזר להמשיך ללמד זכות עליו. נשאר במקומו, ללמד זכות גם כן. זה לא עיל, אבל להמשיך ללמד זכות. שב למקומו, זה המקום שלו, ללמד זכות. מי אומר את זה? רבי יצחק, רבי יצחק מברדיצ'ה. סנגורן של ישראל. אבל למה הוא צריך ללמד זכות על החמאס? למה לא? למה כן? נחשוב שאנחנו היום ללמד זכות על החמאס. למה? שהם מסכנים, שהם גרים שם בצפיפות, ומה שהם עושים זה בסדר. כן. הם היו חמאס. למה לא? אנשי סדום לא היו חמאס. למה לא? אם הם עכשיו אומרים אללה אכבר, אללה אכבר, אז יש להם אמונה. רק מה, הם טועים. צריך להסביר להם למה הם טועים. מחבל התפוצץ. אפשר לחיות טוב. תביא קפה ואני אביא קפה. ונשב ונדבר. ונעשה סולחה ונעשה שלום. למה צריך להתפוצץ? אתה מקלקל את כל האווירה. אני מאמין שאם הרב יעשה שם הרצאה הם יבואו. הם באים. יש הרבה שומעים את ההרצאות שלי. אתה לא רואה את השם לקחו סרט שלי ועשו איתו. הם שומעים, שומעים. אם הישראלים היו שומעים, היינו מצב טוב, אבל הישראלים לא שומעים. זאת אומרת, הרב אומר שאם היו נכנסים להם במוח, אולי יזז להם משהו שם? בטח שיזז, למה שלא יזז? אם הם שומעים לשייחים שלהם, שאומרים להם להתפוצץ, ואני אבוא אגיד להם, לא צריך להתפוצץ. למי כדאי לשמוע? וזה שמפוצץ אותם, או זה שמשאיר אותם? אתה מבין? הם מבטיחים להם 72, ואני יכול להבטיח להם 144. לא שם, פה. דברים פשוטים.
ביחד אני אומר.